הבת שלי, אני החליטה לחזור בתשובה לפני מספר שנים, ואני סך הכל תמכתי בנושא הזה, כי העדפתי שתרד מהאופנועים ותלך למה שיותר רגוע. היא הייתה אופננית? הייתה אופננית, מטורפת. היה לנו חיבור ממש מצוין. היא גם הצטרפה אליה לכל מיני תערוכות בגרמניה של אופנועים, וכן, היא הייתה נפש מאוד קרובה אליי, מאוד אהבתי אותה. אולי קצת הגזמתי, כאילו לא התייחסתי אליה הרבה פעמים כמו בת. כמו לחברה. בדיוק, התייחסתי לה כמו לחברה. כן, ואחר חטפתי את זה כמו בומר. בתקופה היא אני הייתי, התקרבתי קצת לדת, ומשכתי אותה איתי לשמוע הרצאות, ללכת לכל מיני סמינרים כאלה, ואותה זה תפס חזק. הכל מכוסה, רק צריכה לכסות את הפנים שלה וזהו. לפני מספר שנים היא אמרה לי ככה בצורה מאוד בוטה. היא אומרת לי, אבא, אני לא מכבדת אותך, אני רק צריכה את הכסף שלך. ככה במילים האלה? כן. מאז יש נתק. 4-5 שנים. זה קשה לשמוע דבר כזה. זה קשה מאוד לשמוע דבר כזה, מכיוון שכבר עברו מספר שנים כבר מאז, אז אני... בסדר. מה עבר לך בראש באותה נקודה? סתירת לחי. כי באמת, היא הייתה הילדה האהובה שלי בגדול. ופתאום לשמוע דבר כזה, זה לא נעים. לא נעים זה מילה עדינה. כמה נכדים יש לך ממנה? יש אבא שישי בדרך. חסר לך? בטח שזה חסר לי. כמה נכדים יש לך, שואלים אותי? אני אומר ככה וככה, מה, אתה רואה אותם, פוגש אותם? אז אני אומר, אני פוגש רק שניים. כן? זה התשובות שאני נותן, מה לעשות, זה המצב. אני רוצה שיהיה קשר בין הנכדים. מה בעצם? מה אני משאיר אחריי? זה הדברים שמפרים לי, שזאת יכולה להיות משפחה מלוכדת, אוהבת. אני רוצה את האיחוד הזה. יש לי היום גרורות ועצמות ברגליים, קצת בגב התחתון. כמה זמן זה? זה התגלה אצלי לפני שנתיים, באזור של מרץ-אפריל. סירבתי לקבל טיפול כימותרפי וכל הקרנות למיניהם. ביקשתי מהאונקולוג איכות חיים, לא אריכות חיים. זה מה שמוביל אותי. אם אתה היית בריא, גם זה היה מפריע לך? הנתק, בוודאי. מה, אני הייתי בריא כל השנים. רק לפני שנתיים עליתי לכותרות עם הדרקס הזה. אתה צוחק, למה אתה צוחק? אני צוחק, כי מה נשאר לי לבכות? אני לא... אני חי, אמרתי לך, אני חי. אני אומר לעצמי, אוקיי, זה מה שהוא רוצה. זה מה שיש. זה מה שמי רוצה. אתה חושב שזה הכל מאלוהים, הנתק הזה? הכל, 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 גם הכל לטובה. זה משפט שאני מאוד דבק בו. כל מה שקורה, הכל לטובה. אבל זה שהמצב הבריאותי שלך כזה לא גורם לך לחשוב, וואו, אנחנו חייבים להשלים לפני שאני לא יודעת מה יקרה. כל אחד נותן את הדין מתישהו. אני לא הולך לשפוט אף אחד. אני להפך, אני שולח נקרא לזה, הרבה ברכות כל יום, הרבה אנרגיות. תגיד, יואל, יש רגעים שהיא חסרה לך במיוחד, שזה כואב במיוחד? אני לא מתעסק עם זה. מה יעזור לי לשבת ולשאול את השאלות למה? אולי היו שיגידו שזאת הדחקה כזאת. שיגידו, so what? אני יודע בדיוק מה אני מרגיש, אני יודע איך אני מתנהג, אני יודע מה אני רוצה ואני יודע מה אני לא רוצה. מה היית הכי רוצה שיקרה, יואל? עכשיו, בנקודת הזמן הזאת. בנקודת הזמן הזאת עם המחלה הזאת? בכלל. בכלל? שאני אחזור לרוץ ולרקוד. אני רוצה לחזור לספורט. זה דבר ש... אני יושב במרפסת, אני רואה פה אנשים רצים. זה צובט, את יודעת מה זה צובט לי בלב? רצית לשמוע איזה צביטה בכאב? הנה, זה צובט לי בלב. אתה היית רוצה שהסרטון הזה יגיע אליה? למה לא? מה היית רוצה להגיד לה, אם היא עכשיו צופה? מה הייתי רוצה להגיד לה? שאני אקבל אותה בחיבוק, בכל מצב. אותה ואת הנכדים שלי, כמובן.